שלום, לי קוראים גלית, אני מורה למוזיקה. אני מאוד שמחה להיות איתכם היום במפגש המוזיקלי שלנו. בואו נראה ביחד מה נעשה היום. השיעור נקרא רד עלה עלה ורד עם גלית ארליכמן, זאת אני. אנחנו נתנסה בהפקת קולות גבוהים ונמוכים. נאזין ביחד לשיר שני אורחים בחלון, נבחין בשיר בקול הגבוה ובקול הנמוך. ונאזין ליצירה חליל וטוף. בואו נתחיל. הבאתי איתי את כלי הנגינה הזה. איזה צליל מעניין יש לו. שמתם לב אולי שלכלי הנגינה הזה יש רגל כזאת שעולה ויורדת. הכלי נקרא משרוקית מגופה. בואו תסתכלו על הרגל שעולה ויורדת ותנסו להצטרף אליה בתנועה. אם הרגל למטה, תורידו את הידיים שלכם למטה. ואם הרגל של המשרוקית עולה למעלה, תלוו אותה בתנועה, תרימו את הידיים למעלה. בואו ננסה, נתחיל נמוך. מצוין. בואו תנסו עכשיו ללוות את הצליל של המשרוקית גם עם הקול שלכם. יפה מאוד. אני רוצה להראות לכם תמונה. מה אנחנו רואים פה בתמונה? אנחנו רואים מגלשה כמו המגלשה שאנחנו מכירים מגן משחקים או גן שעשועים. בואו נכין את היד שלנו. ונגלוש במגלשה. עוד פעם, בואו. נגלוש במגלשה. נשמיע עם הקול שלנו את הצליל הגולש מלמעלה למטה. מצוין, עוד פעם. מצוין. בשביל לגלוש במגלשה שוב, בעצם אנחנו קודם צריכים לטפס בסולם. בואו נטפס בסולם. הגענו למעלה? מצוין. אתם יכולים ממש לקום, לעמוד, להתחיל נמוכים בטיפוס בסולם, לאט לאט להתרומם, ואז שוב לרדת חזרה. תנסו לעשות את זה עם כל הגוף עכשיו. מצוין. יש לנו פה עוד תמונה. מה אנחנו רואים פה? זוהי נדנדה, נכון? כמו הנדנדה שיש במגרש המשחקים. הנדנדה מתחילה למטה, עולה ויורדת, ועולה ויורדת, ועולה ויורדת. בואו נלווה את התנועה הזאת גם עם הקולות שלנו. נהדר. בואו נבקש, נדמיין שמישהו דוחף אותנו יותר חזק בנדנדה. ואנחנו מתנדדים יותר גבוה. איזה משחק נחמד. בוקר, בוקר, בוקר טוב. בוקר, בוקר, בוקר חן. בוקר, בוקר, בוקר טוב. בוקר, בוקר, בוקר חן. שרתי בוקר טוב. צליל נמוך, תלוו אותי בהקשה על הברכיים. ושרתי בוקר חן בצליל גבוה, נכון? גם אתם יכולים להרים את הידיים. ואני רוצה לחוד לכם חידה. עוד מעט אני אשיר לכם את כל השיר. השיר נקרא שני אורחים. את המילים כתב שמואל בס והלחין מרק לברי. אני אשיר לכם את השיר. ואתם תנסו לגלות מי הם האורחים האלה שיש לנו בשיר. וגם עוד חידה אפילו יותר קשה. מי האורח שמברך בוקר טוב בקול נמוך, ומי האורח או האורחת שמברך בוקר חן בקול גבוה. בואו נקשיב וננסה לגלות. שני אורחים לי בחלון,
זוג יון עם יונה ויון, מי שובח אשר בגן, לבקרני באו כאן, ראשני היון בלי סוף, בוקר, בוקר, בוקר טוב. היונה הוסיפה כן, בוקר, בוקר, בוקר חן. אז הרקתי על הסף, זרוני מלוא הקף, יום יום בואו ואתן, ראשני הוא חן, חן, חן. שמתם אולי לב? מי היו האורחים שביקרו אותנו בשיר? שני אורחים לי בחלום, זוג יונים, יונה ויון. נכון, יונה ויון. ומי מהם ברך בקול נמוך? ומי מהם ברך בקול גבוה? ראשני היון בלי סוף, בוקר, בוקר, בוקר טוב. היון. היונה הוסיפה כן, בוקר, בוקר, בוקר חן. והיונה ברכה בקול גבוה. אתם יודעים שאצלי במשפחה האיש הכי גבוה הוא אבא. אבא הוא הכי גבוה, אבל הקול שלו הוא הקול הכי נמוך. זה קצת מצחיק, הפוך כזה, שהאיש הכי גבוה במשפחה יש לו את הקול הכי נמוך. והילדים הם הכי קטנים, הכי נמוכים. אבל הקולות שלהם הכי דקים וגבוהים, זה גם הפוך כזה, שדווקא מי שהכי נמוך והכי קטן, הקול שלו הוא הקול הכי גבוה. מעניין איך זה אצלכם במשפחה. בואו עכשיו נאזין ביחד לשיר, בביצוע של שירולי, ביצוע מאוד מאוד נעים. אנחנו ננסה לסמן על הברכיים כשנשמע את הציל הנמוך, ולהרים את הידיים כשנשמע את הציל הגבוה. ובין לבין, ננסה גם ביחד להקיש את המקצב החוזר. בואו נתחיל. שני אורחים לי בחלום, יונה ויון, מי שובח אשר בגן, בפוקר. אז ערקתי על הסף, זרוני מלוא הקף, יום יום בואו ואתן. חן, חן, חן. נהדר. רוצה להראות לכם תמונה של איש. בואו נראה מה אנחנו רואים פה. איש יושב ליד שולחן, אולי הוא כותב משהו. אולי הוא כותב שיר, אולי הוא כותב סיפור. מעניין מה הוא כותב. אספר לכם שהאיש הזה שאנחנו רואים הוא איש מאוד מיוחד, קוראים לו אנדרי היידו. אנדרי היידו היה מלחין. מלחין הוא איש שכותב מנגינות, וזה מה שהוא עושה, כותב מנגינות. כשאנדרי היידו היה ילד, הוא התחיל לנגן, וקצת מאוחר יותר הוא גם התחיל לחבר מנגינות. היום אנחנו נשמע יצירה שהוא כתב שנקראת חליל וטוף. אבל אני הקשבתי קודם ליצירה הזאת, היה נראה לי משהו מוזר. קוראים ליצירה חליל וטוב, אבל אני לא בטוחה שזה משהו אנחנו שומעים. בואו נאזין ממש לכמה צלילים מהיצירה ונחשוב על זה. מה אנחנו שומעים פה? שומעים חליל? האם שומעים טוף? מה אתם אומרים? נכון, שמענו פה באמת כלי אחר לגמרי, שמענו את הפסנתר. הפסנתר הוא כלי מאוד מיוחד כי יש לו גם צלילים מאוד מאוד נמוכים וגם צלילים מאוד מאוד גבוהים. ועוד דבר מיוחד יש לפסנתר, שהוא יכול לנגן אותם באותו הזמן. גם צלילים נמוכים וגם גבוהים באותו הזמן. כשאנחנו שרנו קודם והפקנו צלילים גבוהים ונמוכים עם הקול שלנו,
לא שרנו צליל נמוך וצליל גבוה באותו הזמן. כל פעם שרנו צליל אחר. אבל הפסנתר יכול לעשות את שני הדברים ביחד. הנה, תראו את הפסנתר פה בתמונה. אז בואו אנחנו עכשיו נכין את הידיים. שוב, ואם נשמע צלילים נמוכים, הידיים שלנו יהיו נמוכות. אם נשמע צלילים גבוהים, הידיים שלנו יהיו גבוהות. ומה נעשה אם נשמע את הצלילים הנמוכים והגבוהים באותו הזמן? נכון, יד אחת יכולה להראות את הצליל הנמוך, והיד השנייה יכולה להראות את הצליל הגבוה באותו הזמן. בואו נאזין ליצירה וננסה. הצליל הזה. יפה מאוד, רק בסוף בסוף היה הצליל הגבוה לבד. חלק מהזמן שמענו צלילים נמוכים וגבוהים ביחד, וחלק מהזמן רק צלילים נמוכים. לפני שניפרד, אני יש לנו זמן לשחק עוד משחק ממש ממש קצרצר, אז נכין את הידיים שוב ונשיר. היי לו, היי לו, היי לו, צ'יקה לו, צ'יקה. Chicalo, chicalo, hi lo, chicalo, chicalo, hi. Hi גבוה, low נמוך, וצ'יקה, אין לזה משמעות. בואו ננסה לשיר את השיר הזה יותר מהר. מוכנים? תנסו איתי. Hi lo, chicalo, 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 hi lo, chicalo, chicalo, hi. אולי אפשר עוד יותר מהר? ננסה? היי לו, צ'יקה לו, צ'יקה לו, צ'יקה לו, היי לו, צ'יקה לו, צ'יקה לו, היי. הכי מהר שאפשר. היי לו, צ'יקה לו, צ'יקה לו, צ'יקה לו, היי לו, צ'יקה לו, צ'יקה לו, היי. הצלחתם בלי להתבלבל בין הצלילים הגבוהים והנמוכים? נהדר. לפני שניפרד, בואו נסכם ונראה מה עשינו היום. אז בהתחלה התנסינו בהפקת קולות גבוהים ונמוכים, עם המשרוקית שלנו ועם התמונות של הנדנדה והמגלישה. האזנו לשיר שני אורחים והבחנו בין הקול הנמוך לקול הגבוה. האזנו ליצירה חליל וטוף מאת אנדרי היידו, יצירה שנקראת חליל וטוף, אבל אין בה לא חליל ולא טוף, אלא רק פסנתר. ובסוף אפילו הספקנו לשחק בשיר משחק. שני אורחים, מילים שמואל בס, לחן מרק לברי, הביצוע היה של שירולי, וחליל וטוף מאת אנדרי היידו. יש עוד כמה רעיונות לדברים שאתם יכולים לעשות בהמשך. אפשר להזין לדואט, שיר בשניים, של פפגנו ופפגנה מתוך חליל הקסם, להבחין מתי שר הזמר ומתי שר הזמרת. אפשר להקשיב לסביבה שלנו, לבני הבית ולקולות מסביב, ולהבחין בין צלילים גבוהים ונמוכים. אפשר לאלתר, להמציא חליל וטוף משלנו, ואפילו ליצור דו-שיח ביניהם, פעם הם ביחד ופעם הם לחוד. ובעזרת בני המשפחה, לשתף אותנו בעמוד הפייסבוק של האגף לחינוך קדם יסודי. תודה רבה, להתראות.